כעת ברשותכם אני רוצה לעבור לדבר על קמפיינים שליליים בפוליטיקה. נראה שהמסרים של שנאה מהדהדים חזק יותר בציבור הישראלי מאשר אידיאולוגיה או מסרים חיוביים. כדי להבין למה זה קורה והאם יש סיכוי שזה ישתנה, נמצאים איתי שניים. יועץ התקשורת אייל ארד שייעץ לפוליטיקאים בכירים בארץ ובעולם, ערב טוב אייל, ולצידו תמי שינקמן שהייתה יועצת של כמה פוליטיקאים וגם ניהלה קמפיין מוצלח יש להגיד לשחרורו של גלעד שליט. ערב טוב תמי, מה שלומך? בסדר גמור. תראו, זה קצת, אני לא יודע אם זה, לאור הקמפיין בארצות הברית ולראות את הדחיסות של הקמפיינים בישראל וההתפוצצות, האם בעצם זו הדפוס עכשיו שהקמפיינים הולכים להיות הרבה יותר שליליים, הרבה יותר מלאי שנאה, הרבה יותר ללבות, או שאנחנו נדבר גם על נושאים שהם נושאי תוכן. ברשותך, תמי, תתחילי, את נעבור ליד. תודה. אחד הדברים שאנחנו תמיד למדים, זה שהקשב של הציבור הוא מאוד מאוד מהיר, מאוד מאוד זהיר, ומאוד מאוד, בצורה מסוימת, גם לא תופס שום דבר. ולכן הרבה מאוד פעמים קמפיינים שליליים הם הרבה יותר רגשיים. קמפיין שלילי שהוא רגשי, שהוא משפיע, ושהוא מצליח להשפיע, הוא יכול להניע. האם במקרה הזה זה יכול להניע? אני ספק גדול מזה. אבל, ומה שקורה בעיקר בימים האלו, שכמעט ואין קשב ואין סדר יום, ומי שמהלך נניח על סדר היום הוא רק ראש הממשלה בנימין נתניהו, הרי הם מנסים לתפוס את תשומת הלב, ולהיות באיזושהי צורה רלוונטית. האם זה באמת הולך להם? לא בהכרח. אייל, אני לא יודע אם ראית היום בצהריים, ראש הממשלה בנימין נתניהו, קינה את כל מי שהוא לא בקואליציה שלו כהתחלואה. והשאלה שלי עומדת, למה אנחנו לא מדברים יותר על תוכן? יש לנו מספיק בעיות בארץ. קודם כל, קמפיינים נגטיביים יש תמיד, בכל מערכות הבחירות, בכל העולם. אין שאלה. לכן, זה לא פתאום איזו תופעה חדשה. אבל תראה, אנחנו נכנסים לסבב הרביעי, בואכה אולי הסבב החמישי, לך תדע. ככה זה נראה. כבר כולם אמרו את כל מה שהיה להם להגיד. ולכן כל מה שנשאר להם להגיד, זה לא למה אני כן, אלא למה הוא לא. מה, למה הדבר דומה? זה שני אנשים שהולכים ביער, וכשהם רואים נמר. אחד מתחיל לי ולרוץ, אומר לו, לאן אתה רץ? אתה לא יכול להשיג את הנמר? הוא אומר, אני לא צריך להשיג את הנמר, אני צריך להשיג רק אותך. וזה הדיון. אבל אני אוסיף לזה עוד שאלה. כי יש פה בעצם מצב שבו אנחנו מדברים גם על הנאה בעין, אנחנו רוצים להניע בוחרים. אני, אתה יודע, כולם דיברו איתי בזמנו, כשחזרתי לארץ, עשיתי דוקטורט על בחירות, אמרו לי כולם, פייסבוק, לייקים. אמרתי להם, לא, לייק בפייסבוק זה לא בקלפי לשים את הפתק. עכשיו עולה שאלה, בדיוק דיברנו, אנחנו נדבר גם על פרטיות וכו' וכו', איך אנחנו מביאים את האנשים? כי הרי שנאה היא לא מספיק כדי להוציא את הבן אדם. שנאה כן, דווקא כן. אתה מכיר את זה שהאימא אומרת, אם לא תוכל יבוא שוטר? אז עכשיו מחנה אחד אומר, אם לא תצביע, יישאר ביבי. והמחנה השני אומר, אם לא תצביע, יסלקו לנו את ביבי. ומכיוון שהבחירות האלה הפכו להיות בחירות על זהות בעצם, ואת הזהות, המחנות השונים מאשרים דרך ההתנגדות למחנה השני. זאת אומרת, אנחנו אלה שהם לא ביבי, ואנחנו אלה שהם לא ביבי. וכמובן שאם העובדה שהולכים לבחירות רביעיות, והפוליטיקאים כבר יוצא למשל מהאוזניים, אז גם מפלס הנגטיביות, הם כל פעם, אתה יודע, מרגישים שהם צריכים לצעוק יותר חזק. עוד יותר, ולכן אנחנו רואים את התופעות האלה. אז תראי, תמי. אני רק רוצה רגע להתייחס למה ש... תראה, אם פעם היה לנו בחירות על אידיאולוגיה, או בוא נזכיר קמפיין שלילי שהצליח מאוד. למשל, קמפיין של מוטי מוראל ז"ל, פרס יחלק את ירושלים. כן. זה היה סוג של אידיאולוגיה. אתה התחברת, מה שנקרא, למהות של הדברים. היום הכל הוא פרסונלי, ומכיוון שהוא הכל פרסונלי, אז הוא גם הופך להיות למאוד אישי. זה כן ביבי, לא ביבי, או לא יהיה ביבי, או כן יהיה ביבי, הופך להיות למאוד מאוד אישי, כמו טראמפ, או לצורך העניין, מישהו אחר. אבל אני לא כך בטוח, כי בארצות הברית היו עוד כמה דברים, אבל אני כן רוצה לדבר על הפרסונלי ברשותך. אנחנו בעידן של רשתות חברתיות. נכון. אתה לא, אין דף פייסבוק לליכוד, יש דף פייסבוק לבנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל, והדיון הופך להיות כן ביבי ולא ביבי, ואני מסכים שניכם. אחוזי ההצבעה לא קופצים לשמיים, חבר'ה. אנחנו ב-60ים. ומדובר שבפעם הזאת אנחנו נרד, ואני מסכים איתך, בנגלה החמישית אנחנו נרד עוד יותר. אז איפה השלילי שמוציא את האנשים? השלילי זה עניין של מה שנקרא תחושת רגש. זאת אומרת,
בדיוק בניגוד למה שאתה אמרת, שנאה כן מניעה אנשים. זאת אומרת, שנאה, כמו גם הערצה, כמו כן, גם... כן, אבל בוא נתייחס למספרים. אבל... שנאה לא מוציאה 80% מהאוכלוסייה להצביע. ואני אדם שחקו צודק. הפוליטיקאים ביושם לדעתי, אני לא מורם בקמפיינים, אבל לדעתי ביושם הם והפרסומאים שלהם יוצאים בנגטיב, כי זה מה שנשאר להם לעשות, אבל אני מסכים איתך. בסוף, אנשים, נכון, שנרתעים, השנאה מרתיעה אותם מהצבעה לצד השני, אבל הם צריכים את התקווה, אתה יודע, בקמפיינים של שרון. בדיוק. רובן אדלר תמיד היה אומר לנו, אל תשכחו את תקווה לה. את תקווה לה. בדיוק, זה בדיוק מה שאני שואל. וזה לא עובד היום. הסיבה, אני לא מסכים שזה לא עובד, הסיבה שהאיכות של הקמפיינים כל כך ירודה, והציבור מאבד בהם עניין כל כך מהר, זה כי אף אחד לא נותן תקווה לשום דבר. והראשון שיעלה על הנוסחה הזאת. גדעון סער ניסה, ולא כל כך הצליח. כן, אבל הוא בסוף... אבל הוא גם הלך לא ביבי. אבל גדעון סער בסוף ככה, קרא למפלגה שלו תקווה, אבל בסוף כל מה שאומר זה אני לא ביבי. אני לא ביבי, בדיוק, אני מסכים. אבל לא רק זה, גם בסיטואציה שאנחנו נמצאים בה, שהכל הוא נורא נורא מהיר, והכל נורא משתנה, ונורא חוסר ודאות. יש חוסר ודאות עולמי, לא רק בישראל. וזה איזושהי תחושה של כאן ועכשיו ומיד. זאת אומרת, בכלל אנחנו הפכנו לכאן ועכשיו ומיד, ומה אנחנו מקבלים בתמורה לזה. עכשיו, האנשים שבעצם נואשו מהתקווה, באיזשהו מקום הרימו ידיים, אמרו, תוליכו אותי, תגרמו לכך שבסופו של דבר יקרה פה משהו, בין כה וכה אני לא מאמין לאף אחד. עכשיו, השחי, מה שנקרא, מכל הסיטואציה, של איך מדברים ואיך בעצם לועגים אחד לשני, או גורמים אחד לשני לאיזשהו סוג של, בוא נאמר ככה, לא להיות חלק מהכלל הרלוונטי במדינת ישראל, הוא הופך להיות למאוד מאוד מאוד פרסונלי. אני אתן לך דוגמה, אבל קלאסית, למה שנקרא מערך שיווקי של רלוונטיות. קצרה, כי הממשלה, יש לנו שאלה מהבית. בשמחה, ראש הממשלה, אבל למשל היום, הגיע עם מסכות לפורים, לקראת פורים, שאומר, כולם מתחפשים, ולעומת זה אנחנו האמיתיים. עכשיו, תראה איזה ניצול מקסימלי של טיימינג מצוין, כיוון שאנחנו נמצאים בפורים, לקחת איזשהו עניין שהוא באופן אוטומטי, ויזואלי מאוד, מסכות, מה שכמובן משפיע על האנשים, ועל מה אנחנו בסוף נדבר? על זה. במקום לדבר על מהות, אנחנו מדברים על עצם העניין השיווקי. לא, אבל צודק, שם לי רק במשפט אחד, שהתקשורת, שהיא חלק מתוך המערך הזה של הפוליטיקה, מתעסקת מאוד בגימיקים, בשטיקים, והיא זאת שמאפשרת לפוליטיקאים להתחמק מהמהות. אז חכו, יש לי, גם אני רוצה עוד שאלה, ואני רוצה קודם לפנות לשאלה מהבית, מאת הצופה איתן וייץ. בבקשה, איתן, שלך. שלום, הני, מה שלומך? אהלן, טוב, תודה. שלום, אייל, שלום, תמי. אני רוצה לקחת פינה ספציפית בנושא הזה של קמפיין שנאה, ולדבר על זה שאני איש שמאל, אני מצביע מפלגת העבודה, ואני מרגיש שחלק גדול מהסיבה שאנחנו, מפלגת העבודה, מרץ, מספר אחד ספרתי, קשור לסיבה היסטורית שהמון מהיוצאים עדות המזרח עדיין קשורים למה שקרה פה בשנות ה-50 וה-60, עם ההורים שלהם וההורים של ההורים שלהם, עם השלטון שהתייחס אליהם בגזענות, ואני מבין אותם, זה מוצדק. אבל איך מסבירים להם שמפלגת העבודה של היום זה לא מפלגת העבודה של אז, שמרץ של היום זה לא מפ"ם של אז, איך שוברים את המחסום המנטלי הזה וגורמים להם להצביע אמת ומרץ? תודה רבה לך. שלכם. תראה, אני חושב, איתן, שאתה פשוט טועה, אתה נכנע פה לאיזה ספין. עמד אמיר פרץ בראשות מפלגת העבודה, אי אפשר להגיד שהוא לא בדיוק מזהה את אותן הקבוצות שאיתן דיבר עליהן, עולי שנות ה-50 מארצות צפון אפריקה או מארצות ערב, והנה זה לא עושים מנדט אחד. עכשיו, רק לפני 5 שנים, כמה אנחנו שוכחים, עמד בוז'י הרצוג, לא בדיוק מרוקני, בראשות מפלגת העבודה, לצידו ציפי לבני, לא בדיוק עיראקית, אוקיי, והם הביאו 24 מנדטים, אז עבר כשלטון. איפה 24 מנדטים האלה? למה הם היום לא חוזרים למפלגת העבודה? כי מפלגת העבודה איבדה את האמון של הציבור ברגע שהיא הפכה להיות גלגל 50 בממשלות של הליכוד. מפלגה שרוצה שלטון יכולה להיות או בשלטון
או באופוזיציה. היא לא יכולה להיות הגלגל, היא לא יכולה להחזיק את הנר למתחרה שלה. אלטרנטיבה, תמי? למען הגילוי נהרות, אני הצגתי את בוז'י הרצוג באותה תקופה, ואני אגיד לך מה אני חושבת. תראה, זה נורא נורא תלוי איזה מסר בעצם מעבירה המפלגה. עכשיו, מרץ היום, לצורך העניין, מעבירה מאוד מאוד את המסרים המאוד גימיקים. אם אתה תראה בעצם את הקמפיינים שלה, היא מדברת על גימיק בצורה מאוד מאוד פשוטה. עכשיו, אוקיי, לבוא ולעשות איזשהו סרטון נורא נורא מצחיק בטיק טוק, זה נחמד. אבל זה לא תרבותי במהות של האנשים שבאים מתרבויות ומזהויות של בית אבא. והם באים ממה שנקרא מתחושת צורך להמשיך את הקו המשפחתי. את האמון המשפחתי. ומי מגיע בעצם לקלפי? רוב האנשים שמגיעים לקלפי זה א', אנשים מבוגרים, לרוב, בגלל זה כל כך מתאמצים על בני להוציא אותם מבתי אבות, להביא אותם בכל דרך אפשרית, והם בעצם באים מה שנקרא עם עדיין עידן האידיאולוגיה שלהם מלפני שנים רבות. אוקיי, אני אשאל אתכם שאלה אחרונה, כי היא חשובה לי, כי תראו, אני מסכים איתך, אנחנו הולכים לקראת סבב חמישי, איך שזה נראה, והשאלה שלי, איפה התקווה? צריכה להיות תקווה, הרי מישהו צריך לבוא ולדבר תכלס, אתה יודע, כמו שאמרת, אני רוצה מישהו שיבוא, לא מעניין אותי שהוא יגיד לא הוא, שיגיד מה הוא כן, שייתן לנו את התקווה, הרי יש לנו פה חברה מצוינת, יש לנו מדינה מדהימה. נכון. אז למה זה לא קורה? אני חושב שזה לא קורה, כי הפוליטיקאים איבדו בעצם את המגע עם הקהל. זה לא שהקהל איבד אמון בפוליטיקאים, זה התחיל בזה שהפוליטיקאים איבדו אמון בנו בקהל, וקורה מה שפעם יונתן גפן, שמי שלא אוהב חתולים, החתולים לא אוהבים אותו בחזרה. זאת אומרת שבעצם הרשתות החברתיות שאמרנו זה יהפוך את זה ללא אישי, עזוב, הרשתות החברתיות, עזוב, זה לא הרשתות החברתיות, הרשתות הם עוד סוג של מדיה. ברקע שהפוליטיקאים הפכו את הפוליטיקה למשהו אישי, וזה עליהם, ואתה מצביע ליאיר לפיד, או לביבי נתניהו, או למנסור אבס, או לנפתלי בנט, שכחנו בכלל שיש מפלגות, שיש אין כלום. הכל אישי, הכל על האגו שלהם, הם איבדו את האמון בנו, בבוחרים, והתוצאה היא שאנחנו הבוחרים, נפסקנו להקשיב להם. יש תקווה, תמי, למישהו שיביא חזרה את האמונה לבוחר? ושיבוא אגב עם תקווה, הראשון שיבוא עם תקווה, מבוססת, אמיתית, אמינה, לא כגימיק של בחירות, אלא מתוך שיראו שזה מהבטן. אמרו שקנצו זה. הוא היה לשנתיים. הוא באמת הביא את זה. וברגע הזה שיבוא, אני גם זוכר גם ייקח את כל הקופה. כן, זה גם התחושה שלי. התחושה שלי שאנחנו מחפשים את האחד. אבל אנחנו כל הזמן מחפשים את האחד. אבל שלא יהיה האחד באמת. אנחנו מחפשים את האחד, אבל שלא ידבר על עצמו. או. שידבר עלינו ואלינו. אחד הדברים שבדיוק רציתי להתחבר לזה ולהציע לך, זה לבדוק כמה פעמים הפוליטיקאים אומרים את המילה אני. אני, אני, ושוב פעם אני. אני רק שומעת את אותו פוליטיקאי שאומר אני, זהו, הוא איבד אותי. מתי שהם יתחילו לבוא ולדבר אנחנו ואתם, אולי זה יהיה התקווה הראשונה. בשלב הראשוני תצאו מהמילה אני. טוב, לפחות נתתם לי קצת תקווה, אז אני כבר מבסוט. תמי שינקמן, יאללה, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה. לכם ערב מצוין, ואני בטוח שניפגש פה עוד הפעם, כי הסבב הבא בדרך. יש להניח. תודה רבה לכם.